פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. כמה ימים אחרי פסח יצאו החתן והבת שלי ליום של נופש בצפון הארץ. באחד מאתרי הטבע שהיה ריק לחלוטין, ישב אדם בערך בגיל 50 והתבונן בהם ממושכות. בשלב מסוים הוא ניגש אליהם, הם התחילו לשוחח. האיש שלא הציג את עצמו, התעניין באורח החיים שלהם והציג בפניהם שאלות על ההשקפה החרדית. את החתן שלי הוא שאל על חשיבות לימוד התורה, על למה בחורי ישיבות לא מתגייסים לצבא, ואת הבת שלי הוא שאל על ענייני אמונה וביטחון, ועל כך שאצל החרדים, בעוד שהבעל יושב ועוסק בתורה, הנטל הכלכלי מוטל על הכתפיים של האישה, ועוד כל מיני שאלות משאלות שונות שלומדי תורה נשאלים במפגשים עם אנשים לא דתיים. בסוף השיחה, הוא הודע להם על הנכונות שלהם לענות לו על השאלות, ניגש למכונית, לקח משם משהו וחזר אליהם. תגידי, הוא שאל את הבת שלי, את נוהגת להדליק נרות שבת? הבת שלי צחקה, בטח, אישה לא צריכה להיות דתייה כדי להדליק נרות שבת. מעולה, אמר לה האיש. אז הנה הוא אמר, קחי בבקשה את הכסף הזה, וכשאת מדליקה נרות שבת ומתפללת על בעלך והילדים שלך, תתפללי בבקשה גם עליי וגם על אשתי. הבת שלי לא הסכימה. אני אתפלל עליכם בשמחה, היא אמרה, אתה לא צריך לשלם לי על זה, זו מצווה בשבילי. אבל האיש התעקש. כשמשלמים, הוא אמר לה, זה הרבה יותר מחייב. קחי ממני בבקשה את הכסף, אל תסרבי לי, אתם מצאתם חן בעיניי, ואני רוצה שדווקא אתם תתפללו עלינו. האיש האלמוני רשם על הפתק את השם הפרטי שלו ואת השם של אשתו, נפרד מהם, נכנס למכונית, אבל אחרי מספר שניות הוא שוב יצא. אם את כבר מתפללת, הוא אמר לבת שלי, אני אשמח אם תוסיפי בבקשה את השמות של הילדים שלי שנלחמים כעת בעזה, ונתן לה סכום נוסף של כסף. החתן שלי עמד משתאה, ניסה לשאול את האיש מה השם שלו, מה שם המשפחה שלו, במה הוא מתעסק, אבל האיש התעקש לא להזדהות. זה ממש לא חשוב, הוא אמר, זה לא משנה מי אני, העיקר שתתפללו עלינו. אמר ונעלם. בערב, הבת שלי התקשרה אלינו וסיפרה לי ולאשתי על המפגש. זה לא קצת מוזר, היא אמרה לי, בא בן אדם שלא נראה דתי, שואל על החרדים שאלות בלי סוף, ובמקום להטיף לנו כמקובל במחוזותינו, הוא מבקש שאנחנו נתפלל עליו ועוד מתעקש לשלם על זה. זה כנראה, אמרתי לה, כנראה בגלל שמצאתם חן בעיניו, אבל אני במקומך אמרתי לה, לא הייתי מתחייב, בטח לא תמורת תשלום, את לקחת כסף, זו עסקה מחייבת, חבל שלא שאלת אותו מה השם שלו, אבל בכל מקרה, תיזהרי, אמרתי לבת שלי, לא לשכוח להתפלל עליהם בהדלקת נרות, כי עסקה זו עסקה. השיחה הסתיימה. אתמול הבן שלי התקשר וסיפר שחבר שלו מבקש לדבר איתי, בגלל שבמקום העבודה של אשתו התרחשה תקרית לא נעימה, ושניהם רוצים לדעת איך להגיב. הסכמתי. אחרי 10 דקות, החבר של הבן שלי התקשר וסיפר שאשתו עובדת לפרנסתה במשרד גדול שבו עובדות נשים ממגזרים שונים, חרדיות, דתיות וגם לא דתיות. בימים כתיקונם הוא אמר לי, לא עוסקים במקום העבודה של אשתי בענייני השקפה. נשים באות לעבוד והולכות הביתה. היחסים בין העובדות טובים מאוד, ויש ביניהם הסכם לא כתוב, שאף אחת לא מנסה לכפות את ההשקפה והאמונה שלה על העובדות האחרות. אלא שהשבוע הוא אמר, ההסכם הופר ולכן אני מתקשר. אחת העובדות תלתה על לוח המודעות בעבודה מכתב שבו היה כתוב שגם היא דתייה, ושלא ייתכן שבעוד היא נאלצת להתמודד לבד עם המעמסה כשבעלה נמצא במילואים, נשות האברכים שעובדות לידה ימשיכו בחיים שלהם כרגיל. אפשר גם וגם, היא כתבה במכתב. בסופו היא גם דרשה מנשות האברכים שעובדות איתה, לנסות להשפיע על הבעלים שלהם ועל הילדים שלהם שהתגייסו לצבא. המכתב, אמר לי האברך, קומם את הנשים החרדיות. אני מתקשר אליך כדי לשאול איך להגיב. אי אפשר להשאיר את המכתב הזה, זה ללא תגובה. למה לא? אמרתי לו. דווקא אפשר. ומכמה סיבות. דבר ראשון, זה מקום עבודה, אמרתי לו. נשים לא באות לשם כדי לעצב את ההשקפה שלהם. ודבר שני, אני מעריך שלעובדת שתלתה את המכתב ברור ששינוי של השקפה לא מתרחש בעקבות מכתב שמתפרסם על לוח מודעות בעבודה. כי אישה דתייה היא בטח מודעת לעובדה שהיא ובעלה עיצבו את השקפת העולם הדתית שלהם
לאור דעתם של הרבנים שלהם הם נשמעים, ואם הם נוהגים כך, כנראה שגם החרדיות שיושבות לידה מעצבות את ההשקפה שלהם באופן זה, ואם כך, אם היא חפצה לשנות את הדעה של חברותיה, היא צריכה לפנות לגדולי ישראל שלהם הם נשמעות. לכן אין צורך להגיב, כי אם מדובר בפרובוקציה, אמרתי לו, היעדר תגובה זו הדרך הטובה ביותר להתמודד איתה, כי כל תכליתה של פרובוקציה זה לעורר דיון וויכוח, ולכן היעדר תגובה, אמרתי לו, היא התגובה הטובה ביותר. מצד שני, אם המכתב נתלה מתוך תמימות, גם אין צורך להגיב, שהרי כבר כתוב, אם תמים תתמם. כל מה שאתם צריכים לעשות, זה לפנות, אמרתי לו, למנהלי החברה ולבקש מהם להורות לעובדות, שלא לערב השקפות עולם בעבודה. אם הם יסרבו, תבקשו מהם להזמין מרצה שיענה לדברים שהופיעו במכתב, אבל להערכתי, אמרתי לו, המנהלים שלה יבחרו באפשרות הראשונה, וככה השקט ישוב למקומו כבתחילה. אבל, אמרתי לו, כך או כך, יש דבר אחד שאתם כן צריכים לעשות. זה נכון שאנחנו נתקלים באנשים שקוראים תיגר על אורח החיים החרדי שמעוצב לאור דעתם של גדולי ישראל, אבל צריך להודות שיש גם מקרים אחרים. אם עובדת הרגישה נוח לתלות מכתב כזה מתוך ידיעה שהוא יקומם את העובדות החרדיות, יש לכך סיבה. ואז סיפרתי לו על הפגישה של החתן והבת שלי עם האיש האלמוני ליד המעיין, ועל הבקשה שלו שהתפללו עליו. זה יפה, אמר לי האברך, אבל יש לחלק. האיש שפגש את הבת שלך לא היה דתי, בשונה מהאישה שתלתה את הפתק בעבודה, ואתה יודע שהרבה יותר מורכב להשיב לאדם דתי מאשר לאדם לא דתי. דבר ראשון אמרתי לו, אני לא מסכים עם הקביעה שלך. אם לך ברור למה אתה מקדיש את החיים שלך לתורה, אתה תדע מה להשיב לכל אדם, בלי קשר לאמונה שלו. ודבר שני, אולי תתפלא, אבל בדרך שלי הצלחתי לאתר את האיש האלמוני שפגש את הבת והחתן שלי, ואז התברר שהוא אדם דתי, שהוא איש חינוך, ושהוא מחנך תלמידים על פי ההשקפה שבה מחזיקה העובדת שתלתה בעבודה של אשתך את הפתק. ובכל זאת, במקום לתקוף ולהאשים את הבת שלי ואת החתן, הוא ביקש מהם להתפלל עליו. אתה מבין? לא כולם נוהגים כלפי בעלי השקפה שונה משלהם, כפי שנהגה העובדת במשרד שבו אשתך עובדת. זה מדהים, אמר לי האברך, אבל מה באמת עושה את ההבדל? למה יש כאלה ויש כאלה? ההבדל הוא בנו, אמרתי לו. כשאדם מבחין שאתה שלם עם הדרך שלך ובעיקר גאה בה, הוא יכבד אותך גם אם הדעה שלו שונה מהדעה שלך, גם אם הוא חולק עליה לחלוטין. כדתי, הוא הרי מבין שלא אתה הצבת את ההשקפה התורנית שלך. ברור לו שיש לך רבנים ושהם גדולים בתורה, ושאם הם פסקו כך, גם אם דעת רבותיו שונה מדעתם, יש לדעתם מקום. ובגלל שאתה גאה באורח החיים שלך, הוא מכבד אותך. אבל אם הוא יבחין שאתה לא שלם עם ההשקפה שלך, שיש בה פקיעים וסדקים, אז במקום לכבד אותך, הוא ידרוש ממך לשנות את אורח החיים שלך. אתה מבין, אמרתי לאברך, האיש שפגש את החתן שלי ואת הבת שלי, לא מיד ביקש מהם שהם יתפללו עליו. הוא ערך איתם שיחה נוקבת, הוא שאל אותם המון שאלות, בחן אותם, ביקש לברר אם אורח החיים ההשקפתי שלהם מוצק, אם הוא איתן, אם הם שלמים איתו וגאים בו, לא רק בפה אלא גם בלב, ורק אחרי שהדבר התברר לו, הוא ביקש שיתפללו עליו, וזה למרות שאורח החיים וההשקפה שלו זהים לחלוטין לאורח החיים של זו שכתבה את המכתב. בשונה ממנה, הוא לא דרש מהם להתאים את הדעה שלהם לדעתו, להפך, הוא ביקש מהם שישארו בדעתם, רק שיתפללו עליו. אם במקום לכבד, העובדת תלתה את המכתב על לוח המודעות בעבודה של אשתך, זה כנראה בגלל שהיא זיהתה חוסר בהירות וחוסר ביטחון בהשקפה של החברות החרדיות שלה לעבודה, ולכן במקום שגם היא תבקש מהם להתפלל על בעלה, היא דרשה מהם לגרום לבעלים שלהם לשנות את דעתם, ויש לי גם ראיה לכך, מפרשת השבוע כמובן. בפרשת בחוקותיי, התורה מתארת את הברכות שיושפעו על עם ישראל אם בחוקותיי תלכו, וגם את הכללות חס ושלום אם בחוקותיי תמאסו. אלא שנוסח הברכות ובעיקר הסדר שלהם לא כל כך ברור. פרשת הברכות מתחילה
ונתתי גשמכם בעיתם, ונתנה הארץ יבולה ועץ השדה ייתן פריו. היא ממשיכה וישבתם לבטח בארצכם, עוברת ונתתי שלום בארץ, ומסתיימת בפסוק, וישבור מוטות עולכם והולך אתכם קוממיות. וכאן אמרתי לו, מתעוררות כמה שאלות. למה והולך אתכם קוממיות היא הברכה שחותמת את פרשת הברכות? יש צורך בברכה כזאת אחרי כל הברכות שקדמו לה, אם הכלכלה תשגשג, אם הם ישבו לבטח בארצם, אם יהיה שלום בארץ, איזו תוספת יש בברכה והולך אתכם קוממיות? איזה עול מונח על כתפי האומה שיושבת לבטח בארצה שאותו יש לשבור? וחוץ מזה, לאן יש להוליך קוממיות אומה שיושבת לבטח בארצה? ועל כך עונה הנציב בביאורו לתורה, וכך הוא כותב, וישבור מוטות עולכם ומשל, כמו שור שרגיל לישא עול שנוצר לזה, וראשו כפוי למטה, כמו שיודע שהעול יהיה מונח עליו. ואז, אפילו בשעה שמסירים העול מעליו, יודע שאחר שעה מוכן הוא שנית למסעו, עד שמשברים את העול לעיניו, והוא בטוח שלא יחרוש עוד, ועדיין הוא בראש נמוך, מרוב הרגלו לכך, עד שבא בעליו ומרגילו להגביע ראשו וללכת קוממיות. בזה אות ברור לו שאין בדעת בעליו לחרוש עמו לעולם. כך כותב הנציב, ישראל נוצרו לגלות, אבל בשעה שהם עושים רצונו של הקדוש ברוך הוא מבטיח וישבור מוטות עולכם והולך אתכם קוממיות, בדעת גבוהה וחופשית, כאילו בטוחים המה שלא ישתעבדו לעולם. הבנת? אמרתי לו. בדברים האלה הנציב מסביר ששלמות האומה לא נמדדת רק לאור השאלה האם היא יושבת על אדמתה או לא, אלא בעיקר לאור השאלה האם בני האומה הולכים קוממיות. האם הם גאים באומה שלהם? האם הם נושאים את ראשם בגאון מתוך הכרה בחשיבותם? משום שרק אומה שככה בנים שלה חשים, רק אומה כזאת נחשבת לאומה שלמה ומבורכת. לכן אומר הנציב, ברכת הקוממיות נאמרת דווקא בסוף פרשת הברכות, משום שגם אם יש שלום בארץ, וגם אם חרב לא עוברת בארצנו, וגם אם אנחנו יושבים על ארצנו לבטח, כל עוד אנחנו לא שלמים בדעתנו ובטוחים בצדקתנו והולכים קוממיות, אפשר שלזמן מן הזמנים שוב חס ושלום נגלה מארצנו. לכן חותמת ברכת הקוממיות את פרשת הברכות, משום שרק היא מבטיחה את ההמשכיות שלהם. זה יפה מאוד, אמר לי אברך, אבל איך בדיוק זה קשור למכתב? קשור ועוד, איך אמרתי לו? כמו שקוממיות האומה מבטיחה את העתיד הלאומי שלה, כך קוממיות הדעת מבטיחה את עתידה של ההשקפה התורנית. כמו שאיש לא יצא למלחמה נגד אומה שהולכת קוממיות, כך גם בדעות, וזהו שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו בפרשת לך לך, ועשך לגוי גדול, ואברכך ואגדלה שמך ואהיה ברכה, ונברכו בך כל משפחות האדמה. למה? כדי להורות שאם הוא יהיה גוי גדול, ואם יגדל שמו, ואם הוא ילך קוממיות, במקום להיאבק בו, משפחות האדמה יבקשו ממנו ברכות. לכן אמרתי לאברך, במקום לכעוס או לענות לעובדת שביקשה מאשתך לשנות לך את ההשקפה ולחלוק על דעת רבותיך, אולי עדיף שתלכו קוממיות בדעתכם, שתזקפו את קומתכם על כך שנבחרתם לעמוד לפני השם לשרתו, ואם ככה תרגישו בתוך הלב שלכם ולא רק בפה, במקום לתלות לכם מכתבים בעבודה, היא תבקש מכם ברכות. תגיד, שאל אותי אברך, משהו לא כל כך קשור, אבל איך גילית את הזהות של האלמוני שפגש את החתן והבת שלך? הרי הוא לא נתן להם את השם. שתי תשובות בדבר אמרתי לו. תשובה ראשונה, אני לא מוכן לשתף אותך מפני שיש דברים שאני שומר לעצמי. אבל התשובה השנייה, אותה אני יכול לשתף. כל שבוע הקדוש ברוך הוא עוזר לי להכין רעיון לפרשת שבוע, ולא בגללי. זה בגלל אלו שקוראים את הרעיון לפרשה שאותו אני מכין, וזה כנראה בגלל שהם הולכים קוממיות, ובגלל שהם הולכים קוממיות בהשקפתם, הם מבורכים, ובגלל שהם מבורכים,
הקדוש ברוך הוא מגלגל את הדברים בדרך הכי לא צפויה, רק כדי שלקוראים שלי יהיה מה לקרוא בפרשת השבוע. הבנת? שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.